ומצטרפת אלינו לדיון גם רות וסרמן לנדה, מומחית לזירה הערבית. שלום לך. בוקר טוב לכולכם. טוב, אז איך את רואה בעצם את הפסקת האש הזאת? האם זה מחזיר באמת את חמאס שנים אחורנית? האם אנחנו נראה כאן שקט כמו אחרי צוק איתן? או שמא יש כאן משהו אחר, ויכול להיות שכבר בשבועות הקרובים נראה איזשהו מהלך? קודם כל, אני לא יכולה שלא להתייחס. שמעתי פה הרבה מאוד דברים בהקשר של הזירה הפנימית. אז אני הייתי רוצה להפחית מהרטוריקה שמאוד מעוניינת החמאס בעצם לקדם, שזה שערביי ישראל והזירה של עזה הם בעצם אחת. כמובן גם הגדה המערבית, היא הייתה יכולה ככה בשמחה לשים את כולנו בסיר אחד. ואני אומרת, זאת הרטוריקה וזאת האסטרטגיה של החמאס, ולמרות שזה מאוד לא קל, המטרה שלנו בעיניי האסטרטגית ביום שאחרי, ואנחנו ביום שאחרי, זה לעשות בדיוק ההפך. זה ממש להפריד בין הזירות. כלומר, להתייחס להנהגה בעזה בנפרד, כאילו אין ערביי ישראל ואין גדה מערבית, זה לא פשוט, אבל כך צריך לעשות. ולהבין, ואני חושבת שהמנהיגים הצבאיים שלנו גם הבינו שיש גם אוכלוסייה אזרחית שם שסובלת ומוחזקת כבת ערובה על ידי החמאס עצמו. האם הוא ינסה לראות, האם הוא ינסה לתקוף שוב? זאת המטרה שלו, הוא אומר את זה בצורה ברורה, שחור על גבי לבן. בצ'רטר של החמאס כתוב השמדתה של מדינת ישראל. אין פה הרבה מה לפרשן. השאלה האם הצבא, האם שר הביטחון, האם אביב כוכבי הרמטכ"ל באמת הפחית מהכוחות של החמאס בצורה משמעותית, חד משמעית כן. כן, אבל השאלה היא, אנחנו רוצים להבין בעצם האם יהיה כאן שוני, שינוי משמעותי גם במדיניות הישראלית. אם נניח רגע את חמאס בצד, כן, אנחנו יודעים מה הם עושים. אז אמרת את מילת המפתח, אמרת את המילה מדיניות. האם יש ככה? אז זהו, אז פה יש את שר הביטחון ויש את הרמטכ"ל, והם עשו פעולה, אני חושבת, עם מה שנקרא מחשבה מתוחכמת, ראויה, לא קלה. כן נפגעו גם אזרחים, יש הרבה רגשות שמעורבים בזה, אבל הם עשו את מה שהיה צריך לעשות כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל. הרי לא ייתכן שנורים אלפי טילים על אזרחים חפים מפשע והצבא לא יעשה כלום מחד. אבל היום אנחנו ביום שאחרי, הגענו. עכשיו יש לנו המון עבודה אסטרטגית ואת אותה מדיניות שאת הזכרת, וזה כבר לא בידי הצבא. זאת ההחלטה, המדיניות, העבודה המשמעותית שצריכה לעשות מול הגדה המערבית, כן. מול לחזק מנהיגות פלסטינית שניתן איכשהו להידבר איתה. ואת מאמינה שזה יקרה עכשיו? הרי אנחנו יודעים שנגררנו לאימות הזה בין השאר בגלל הטריז הזה שניסינו לעשות. אני חושבת שחייבים לעשות את זה למען מדינת ישראל ומתוך פריזמה מאוד ציונית. האם זה יעשה? כן. זה תלוי מי יעמוד וימשוך את היחזיק במושכות. אני רוצה לחזור קצת למה שקורה בגבולות הארץ, ואתם מכירים היטב את הנושא הזה היטב. אני אתחיל איתך, רות וסרמן לנדה, כי נשארת לנו בעיה אחרת. הבעיה הפנים-ישראלית שלנו, שהדחקנו אותה מאוד, ערביי ישראל, ועד עכשיו התרגלנו לחשוב שאולי מדובר בצפון, ומקטעים בדרום, וגם בירושלים, ופתאום זה מכה בנו מתוך הארץ, ביפו, בעכו, בלוד, אנשים שהיו שכנים שלנו. לאן אנחנו בעצם הולכים בזירה הזאת? תודה שאת שואלת את השאלה הזאת, כי זו שאלה שאנחנו עכשיו בחיים עצמם. אנחנו חייבים באמת לחזור לאיזשהי סוג של נורמליות, וזה מאוד מאוד קשה. אני יכולה להגיד לך, כמי שחיה בלוד 10 שנים, עד לפני שנתיים, האוכלוסייה היהודית בלוד בטראומה. יש גם מקרב ערביי לוד שגם הם בטראומה. אבל אני יכולה לומר בצורה ברורה שהיהודים שחיים בלוד, דתיים וחילונים, מהגרעין התורני ולא מהגרעין התורני, פשוט בטראומה. קרה משהו שם, יכול להיות בגלל דגדוג מבחוץ, יכול להיות בגלל תחושות קשות מאוד מבפנים, יכול להיות שזה
לא טופל נכון על ידי הנהגה כזאת או אחרת, אבל העובדה נותרת שנעשו דברים איומים ונוראים בתוך העיר לוד. מה שמרתק ובאמת אנושי כל כך, זה שדווקא היום מלק חסונה, שהבן שלו נהרג בידי יהודי, והאלמנה של יגאל יהושע, שנרצח על ידי ערבים בלינץ' בלוד, שניהם בלוד, הולכים להיפגש היום, ובאמת באופן שהוא משקף את לוד שאני הכרתי, yeah. את אותה לוד שאנשים ערבים ויהודים, עם כל המתחים שבין השורות, חיים באמת ביחד. זה קיים yeah. וזה קיים. עכשיו, הגדולה של מנהיגות תהיה לטפל ביד הכי קשה בעולם, בכל הנשקים שהוזכרו פה שהם לא חוקיים, שלא באמת הופלו כבר המון שנים, בכל הפשיעה. וכל הזאת אופנה כלפי החברה הערבית עצמה, לא, לישראל לא התערבה, כמה נוח. ממש ככה, וזה פשוט נורא והיום אחד, ומצד שני, לטפל ביתר סט באמת עם הרבה תשומת כן. לב, כי הם לא הולכים לשום מקום באוכלוסייה האזרחית ובלחבר, כן. את היהודים ואת הערבים בחזרה ביחד. רות וסרמן לנדה, תודה רבה שהיית איתנו עם התקווה הזאת. תכף נמשיך בדיון הזה, כי יש...